על טובי בנינו יפי הבלורית והתואר שנפלו בקרב, כי זה האתוס שלאורו כולנו חיים כאן. אבל יש גם אתוס נוסף, שאומר צהל לא מפקיר פצועים בשטח. ערב יום הזיכרון אנחנו מבקשים להביא את הסיפור שמערער את האתוס הזה כבר 10 שנים. הסיפור של מדחת יוסוף, הבן שהפקרנו, ילד מבית ג'אן, תלמיד מצטיין שכמו אבא שלו לפניו, התגייס למשמר הגבול והוצב במתחם קבר יוסף בשכם. באוקטובר שנת 2000, מתפרעים פלסטינים הקיפו את המתחם והתחילו לירות. ומדחת נפגע מכדור בצוואר, והחובש צעק בקשר שצריך לפנות אותו בדחיפות, וארבע שעות עמדו כוחות צהל מטרים משם, לא קילומטרים, מטרים, ולא באו. ובזמן שכל הבכירים בזבזו את הזמן בדיונים עם פלסטינאים, מדחת יוסוף מת מפצעיו. ערב יום הזיכרון, עמנואל רוזן חזר לקבר יוסף, ובפעם הראשונה בא איתו גם אחיו הבכור של מדחת יוסוף, שבמשך עשור לא הצליח להביא את עצמו לבקר בקבר יוסף, שהפך גם לקבר של יוסוף. כבר 10 שנים שהסיפור המטריד הזה לא נותן מנוחה לנפשם של רבים. ניחוש שלי זה שאף אחד לא רצה לקחת את האחריות ולהיכנס פנימה. 1 באוקטובר 2000, חייל צהל מדמם למוות כאן על הרצפה הזו במשך כמעט 4 שעות. חובשים מנסים להציל את חייו וממתינים לחילוץ. כוח גדול מאוד של צהל צופה באירוע על הגבעה ממול, 800 מטר בקו אווירי, 5 דקות נסיעה. הפלסטינים משתמשים באבנים, בבקבוקי תבערה ובנשק קל. לא פחות, אבל גם לא יותר. אבל הסיוע לא מגיע, וגם לא החילוץ. הם היו עושים, אז היה הבן שלי עוד עכשיו. מדחת יוסוף הולך לעולמו, כאן, בקבר יוסף, בלב שכם, לנגד עיניה של כל צמרת הביטחון של מדינת ישראל. הוא מותיר אחריו שורה של תמיהות קשות וכותרת אחת נוראית. האם צהל הפקיר חייל פצוע? האם מדחת יוסוף הופקר למותו? דרך הפעולה שנבחרה הייתה סבירה ואפשרית, ולדעת חברי הוועדה הייתה הבחירה הנכונה. השבוע, בפעם הראשונה מאז שנהרג אחיו, החליט מעדי יוסוף לראות מקרוב את המקום שבו זה קרה. 10 שנים חלפו. מה שהחל בעלייה הפרובוקטיבית של ראש האופוזיציה דאז אריאל שרון להר הבית, נגרר למהומות ברחבי השטחים. גם כאן, בקבר יוסף שבשכם. זאת הייתה עיריית הפתיחה לאינטיפאדה השנייה. בסביבות השעה 13:00, מעבר למהומות הרגילות, התחילו גם לירות לכיוון הקבר. בשעה 15:00, מדחת שהיה בעמדה 5, נפצע מקלי הבודד. מהרגע הראשון של הפציעה, המצב שלה היה קשה, קשה מאוד. בעצם הקליע חצה את כל בית החזה. בשעה 15:10, מדווח על פצוע מחוסר הכרה מונשם. זה פצוע קשה, זה פצוע קשה מאוד, זה פצוע שצריך בית חולים מיד. הוא לא צריך שום דבר מלבד בית חולים. ואתה משוכנע שהסיוע מגיע בכל רגע? כן. אסף פרלמן היה הפרמדיק שטיפל במדחת יוסוף תחת אש עד שמת לו בין הידיים. הוא מעולם לא דיבר על כך בטלוויזיה. בסדר גמור. עכשיו,
רגע לפני שמאדי יחצה את המחסום בדרך למקום, אסף רוצה להסביר לו מה הוא הולך לראות. יש לי צילומים מכמה חודשים לפני. ואיפה הייתה הפינה שהוא נפצע? צד שני של המבנה לכאן. כיוון ההוא. אני חושב שיש פה, הנה. בחצר הזאת. כאן. הוא עמד ממש פה מאחורי הסקי חול. אני רואה שיש שם אחרי ירי קטנים. משם נכנס הקליה. המבנה הגבוה כאן זה בית אבו רביע. זאת אומרת, מכאן זה נורא. מאדי בדרכו לקבר יוסף מלווה על ידי משמר כבד של שוטרים פלסטינים. לפני 10 שנים היה אחיו יחד עם עוד 11 חיילים נצור במתחם הקבר במשך שעות. התצפית של צהל לא הרחק משם הייתה כל צמרת הפיקוד, ובכללה הרמטכ"ל שאול מופז וראש הממשלה ושר הביטחון אהוד ברק. הם מתייעצים ומקבלים את ההחלטה לא להיכנס ולא לחלץ, להטיל את המשימה על הפלסטינאים ועל מי שעמד אז בראש מנגנוני הביטחון שלהם, ג'יבריל רג'וב. אנחנו חיילים בצבא הגנה לישראל, אנחנו יודעים שמי שבא להוציא אותנו זה צבא הגנה לישראל. המרחקים פנימה לתוך הקבר הם לא גדולים. האיום על כוחות צהל שיתכנסו גם לא גדול. מדובר סך הכל על אבנים, בקבוקי תבערה ונשק קל. לא מעבר. כמה רחוק כוח חילוץ מ... קילומטר נסיעה, 2 קילומטר נסיעה. 2 דקות. 5 דקות, נגמש, אבל כלום. ואתה כלום שם... זמן. והם לא מגיעים, ואז מה, מגיעים. אתה מצליח להבין למה? לא. בשעה 6 כבר אין סימני חיים, זאת אומרת, אם עד 6 היה לנו דופק, ב-6 אין דופק. עכשיו, אין דופק זה פצוע מת. מ-6 ועד 6.40 אנחנו באמת בהחייה מלאה. 6 זה כבר 3 שעות אחרי... 3 שעות אחרי הירי. הפצוע עדיין בפנים לא מחולץ. ואתה לא מבין למה. לא. שכב קרוב ל5 שעות במקום הזה, הוא נורא בחוץ. נורא לי שהכניסו אותו מהחלון הזה, כי אין חוץ מהחלון הזה. סחב אותו על הגב, אז הפרמדיק אסף שדיברנו איתו. 5 שעות הוא שכב כאן. 5 שעות. 800 מטר מעמדה של צהל, ואף אחד לא בא. אף אחד, עד שכל אדם ניגר, לא נשאר לו טיפת דם בגוף. ואז הפרמדיק מדווח שאני איבדתי את הכלים ברשת החטיבתית. ואז כולם, ואז אלוף הפיקוד מדבר בקשר, האם מדובר בחייל, כאילו, שמת חת עינינו, הוא לא סיפר, כאילו, לא נקט בשם. שהחייל נפטר, הוא אומר לו, אדוני, אני לא רופא, אני לא אוכל לקבוע מוות בשטח, אבל המסר צריך להגיע. ואז קם מופז שהיה רמטכ"ל דאז, ואמר, נתן איזה אולטומטום לפלסטינים, שתוך 15 דקות אתם... מוציאים את הגופה, כאילו עכשיו זה יותר חשוב היה העניין, ואז באמת תוך 15 דקות הם הוציאו את הגופה מהמתחם. ואלה שמות הגורמים הבכירים החתומים על ההחלטה שלא לחלץ את מדחת יוסף. ראש הממשלה ושר הביטחון אהוד ברק, הרמטכ"ל רב אלוף שאול מופז, אלוף פיקוד המרכז, האלוף יצחק איתן, מפקד האוגדה,
תת-אלוף בני גנץ, מפקד החטיבה, אלוף משנה יוסי אדירי. לא מצאנו שהתעוררה פה בעיה ערכית או מישהו ערער על המחויבות לפנות את הפצוע.